טוב, אז שלום לכולם, והיום אני מארח את אביב שור, שהוא פיזיותרפיסט, ואנחנו הולכים לדבר על משהו שאני חייב להודות שמאוד מאוד מסקרן אותי, תמיד רציתי לעשות, ואני מתוודה בעוונותיי, מעולם לא עשיתי, וזה מדיטציה. בסדר? אנחנו נדבר על מדיטציה גם באופן כללי, גם איך אתה הגעת לזה אביב, וגם איך אתה משלב את זה, ואיך אנחנו בתור מטפלים, או אפילו בתור מטופלים, יכולים לשלב את המדיטציה כדי גם לעזור למטופלים שלנו, וגם שהמטופלים שלנו יעזרו לעצמם. אבל לפני הכל, ספר לנו קצת עליך, אביב. אוקיי, תודה. האמת היא שאני מאוד, מאוד מאוד מתרגש להיות פה, ותודה ככה שהזמנת אותי. אני פיזיותרפיסט, בקופת חולים כללית, אני עובד במכון, רוב המטופלים שאני רואה הם מטופלים אורתופדיים, אם זה אחרי שיקום, ניתוח, שברים, ספורטאים כמובן, וגם מטופלים יותר מבוגרים. אני רואה גם מטופלים נוירולוגיים פה ושם, ונשימתיים, אונקולוגיים, פליאטיביים בכמויות קטנות. איפה אתה עובד? באיזה עיר? אני מחוז ירושלים, בבית שמש. בית שמש, אוקיי. כמה זמן? מתי סיימת? איפה למדת? למדתי באוניברסיטת חיפה, וסיימתי באוקטובר 2018, אז אני שנתיים. מגניב. עובר מהר. מגניב. אוקיי. אז ספר קצת איך הגעת בכלל לתחום הזה של מדיטציה. כאילו, אני התקלתי בדרך אגב, איך אני בכלל הגעתי אליך, פשוט שמת בפורומים על הטלפורום הפיזיותרפיסטיים, שיש איזשהו סמינר, אנחנו נגיע אליו גם בהמשך, ואמרתי, זה משהו שאני מת מת לדעת יותר עליו, וגם אני מחפש הרבה פיזיותרפיסטים שמשלבים את זה, אז אני אשמח לדעת איך אתה הגעת לעניין הזה, לשלב מדיטציה וטיפול. אז האמת היא שאני עושה מדיטציה כבר, מתרגל מדיטציה מזה 7 שנים, בשנתיים האחרונות אני גם לומד את זה במסלול שעד עכשיו זה היה כולל טיסות לאיטליה, עכשיו עם כל תקופת הקורונה עברנו לסמינרים וירטואליים, שזה באופן מפתיע חוויה יוצאת מן הכלל, והתחלתי מהשאלה, אני חושב עוד בתקופת הלימודים של התואר הראשון, איך אני יכול למצות יותר מהפוטנציאל שלי? והבנתי שזה לא להוסיף איזשהו כלי חדש, אלא להתנסות במצב של שקט שמאפשר לי לבטא כבר את מה שיש בתוכי. וראיתי שבמצב הזה, שכשאני יכול להיכנס אליו, וכמובן שהמדיטציה זה טכניקה שיכולה לעזור, אבל המדיטציה זה גם מצב שאפשר להיכנס אליו, במצב הזה אני הרבה יותר אפקטיבי, ביום-יום, עם המטופלים בטח, אבל בכלל, בכל השדות של החיים. התחלת להתעניין במדיטציה לפני שהתעניינת בפיזיותרפיה למעשה, נכון? לא, זה בא ביחד. בא ביחד? כן, אני חושב שאנחנו כפיזיותרפיסטים, אנחנו, יש לנו ייעוד פה, אנחנו רוצים לעזור לאנשים, לסבול פחות. אנחנו רוצים לעזור לאנשים להיות במצב רווחה יותר גדול בחיים שלהם. ואנחנו רוצים שהם יהיו יותר בריאים. ואז הגיעו אליי מטופלים, למשל, בקליניקה, ואני שואל אותם, איך הבריאות שלך? ומה שהפתיע אותי ממש זה שיש אנשים, וזה לפעמים, אתה יודע, ליאור, זה בא אחד אחרי השני, יש מישהו אחד שיש לו איזשהו מצב שהוא באמת מצב פיזי מאתגר, ואני שואל אותו איך הבריאות שלך, והוא אומר לי, תודה. ובאמת יש לו איזשהו מצב מאוד מאתגר. וישר לאחר מכן נכנס מטופל אחר, מטופלת אחרת, ואני שואל אותה איך הבריאות שלך, והיא אומרת לי, קטסטרופה, ויש לה איזה משהו קטנטן פצפון ש מוציא אותה לגמרי מאיזון, וזה גרם לי להבין שהבריאות הזאת שאני רוצה לקדם אותה, היא גם תלויה מאוד בגישה, גישה של בן אדם על המצב שלו, איך הוא תופס את המצב שלו כעצמו, את היכולת שלו, גם את היכולת שלו להבריא,
ואחד הדברים שראיתי שמאוד מאוד מפריעים לשיקום או למצב הזה של להגיע לבריאות, לרווחה, זה רעש. כשהמטופל ברעש, בסטרס, במתח, קשה מאוד להתקדם. לעומת זאת, כשהוא רגוע ושקט, הכל הרבה יותר פשוט. אוקיי, ואתה אומר שהכלי שאתה מכיר, אני משער הכי טוב, זה מדיטציה. מדיטציה, כן, ואני חושב גם לפני שאני בא למטופל, אני חושב, תלוי מי המטופל שעומד מולנו, אני בדרך כלל לא אבוא למטופל ואציע לו, שומע, בוא נעשה מדיטציה ביחד. רוב האנשים שאני פוגש זה רחוק מהם, אבל... למה זה? למה מדיטציה אתה חושב שמדיטציה, ואני מאמין שאני משקף דעה של הרבה אנשים, הרבה פעמים נחשב כמו משהו רוחניקי, כמו משהו של החבר'ה מהודו, החבר'ה שהם לא מחוברים לגמרי לקרקע, משהו שלי יש הרגשה שהוא לחלוטין מוטעה, ואני ממש מקווה שאתה תבהיר את זה כאן בפודקאסט. למה התפיסה הזו לדעתך היא כזו? כן, אז אני חושב קודם כל שמטופל שמגיע אליי ואולי הוא רחוק מעולם המדיטציה, אז קודם כל, לפני שאני מטפל במטופל, אני מטפל בעצמי. ופה נכנסת המדיטציה כמצב. אני רוצה להגיע למטופל שאני במצב הכי אפקטיבי, ובגלל זה איך שאני רואה את זה מדיטציה, אין את הניתוק הזה בין הרוח והחומר, כי אם אני שקט ורגוע, אם אני מחובר ליכולות שלי, אם אני נמצא במרכז שלי, אם אני מחובר לשאיפה הכי גדולה הזאת שלי, אני רוצה לעזור לבן אדם להבריא, אני רוצה לעזור לבן אדם לסבול פחות, להיות ברווחה, אז כשאני נמצא במצב כזה, אני הרבה יותר אפקטיבי. ואז יש את החיבור הזה שהרוח תומך לי בחומר, המדיטציה תומכת בי בקליניקה, מאפשרת לי להפיק איכויות יותר גבוהות שלי. מעולה, אבל אתה אמרת לי, וזה לא פחות חשוב, אתה אמרת לי כאילו איך אתה משתמש במדיטציה, עומת, אנחנו ניכנס לעומק באמת מה זה מדיטציה, איך מתרגלים את זה, מה ההבדלים בינה לבין מיינדפולנס, זה מה שאני יותר מכיר. אתה אמרת לי כאילו מה היתרונות של מדיטציה, גם שלך בתור מטפל וגם בתור מטופל, אבל לא ענית לי עדיין, למה לדעתך זה נחשב כזה משהו, אתה יודע, לא מחובר לקרקע או רוחניקי או... שלא הרבה אנשים מתחברים אליו, ממה שאני יודע. אולי הסביבה שלי כזו, אבל אני לא יודע. האמת היא שאני חושב שיש יותר ויותר אנשים שמתחילים יותר להתחבר לזה. כן, זה נתפס בתור איזה... אני חושב שזה הרבה תפיסות שגויות בנוגע למה זה מדיטציה. תופסים מדיטציה כמין טכניקה שעכשיו... היום היה לי שיחה עם מטופל על זה, אתה יודע? אמרתי לו, דיברנו על המצב, כל התקופה הזאת של הקורונה, תוך כדי הטיפול. ובאמת, אני חושב שאין בן אדם עכשיו שאנחנו פוגשים בקליניקה שאנחנו לא רואים איזשהו מצב של סטרס. כולל אותנו. כולל אותנו, בטח כולל אותנו. והוא אמר לי, אתה יודע מה? בשביל להירגע, בשביל להתחבר לעצמי, אני מכיר איזה פה מקום מאוד יפה בערים, איזה מנזר שתקני מבודד, והייתי רוצה ללכת לשם. אמרתי לו, כדי להירגע, לפני שנכנסת לטיפול אצלי, שחיכית בחדר המתנה, פתחתי את הסטופר, עשיתי דקה של מדיטציה, ואני לא צריך ללכת לשום מקום, אני כבר במצב אחר. אז בוא ניכנס לעומק מה זה מדיטציה. כלומר, איך מתרגלים מדיטציה, מהי מדיטציה, ומה ההבדלים בינה לבין מיינדפולנס. אז קודם כל, בנוגע למיינדפולנס, אני לא רוצה להחזב, אבל אני לא כל כך מכיר את התחום של המיינדפולנס, אף פעם לא תרגלתי. המדיטציה שאני מסתכל עליה זה לא איזושהי טכניקה ספציפית, כי יש הרבה מאוד דרכים. זה מצב. זה מצב שבו אני קשוב, קודם כל לעצמי, אני שקט, ואני מסוגל לבטא החוצה איכות יותר גבוהה. כולנו מכירים את זה, יש רגעים של היום שאנחנו יותר תגובתיים, שאנחנו יותר שליליים, אולי זה מישהו אמר לנו משהו, אולי זה משהו שקרה, אבל יש גם רגעים שאנחנו מבטאים איכות הרבה יותר גבוהה מזה. ואני מחפש, יש לזה טעם אחר, יש לזה חוויה אחרת, אני מחפש את המצב הזה. אתה מחפש את
את המצב היותר מפוקס, אפשר לומר? יותר מפוקס, יותר אפקטיבי. הייתי גם אומר שזה לא רק מצב שבו אני טוב לי בתוך עצמי, אלא שאני גם עושה את האפקט הזה על אחרים. אני חושב, אחד הדברים זה שמטופל שמגיע אליי לטיפול, אחת המטרות שלי, זה שהוא יצא מהטיפול יותר רגוע, ואם אני לא רגוע, אז אני לא יכול לעזור לו בזה. עכשיו, יש פה גם עניין של מודעות, בגלל שברגע שאני מודע למצב שלי, אני רואה את הסטרס, אני רואה שהלחץ יוצר אצלי מתח בשרירים. אתה יודע, אם עכשיו יש איזה שריר שתפוס ואנחנו לא יודעים שהוא תפוס, אי אפשר לעשות עם זה כלום. אבל ברגע שאני רואה בגוף, המצב שלי הוא כזה וכזה, יש מתח. ברגשות, המצב שלי כזה וכזה, אני ברעש, והמחשבות שלי רועשות ומבולגנות, אני לא מפוקס. אז זה מאפשר לי קודם כל להגיד לעצמי, אוקיי, אביב, לחשב מסלול מחדש, איפה אתה רוצה להיות? ואז אני עושה את הצעד הקטן הזה, וזה יכול להיות, אתה יודע, ליאור, משהו מאוד פשוט, כמו לקחת נשימה עמוקה, או ללבוש איזשהו חיוך קטן על השפתיים, וזה כבר משנה את כל הכימיה של הגוף. תספר לי איך אתה עושה את זה בפועל. עכשיו, עכשיו אביב, אני אתך סיטואציה, אביב מתעורר בבוקר, מוריד שיניים, אוכל אולי ארוחת בוקר, שותה משהו, הולך לקליניקה, נכון? כן, האמת היא שאני אשמח להציע לך, אם אתה רוצה, אולי אפילו נעשה את זה עכשיו ביחד. אפשר לתרגל. אתה זוכר שזה פודקאסט? כן, דקה, האמת היא, זה מאוד פשוט. אתה יודע מה, בוא נעשה עכשיו, יאללה, אני זורם איתך, אני אעשה, אבל למי שמאזין, אני מקווה שהוא יזרום גם, כי יש מצב שעכשיו יגידו, בוא נע... אנחנו פיזיותרפיה ופסיעות ספורט, איפה הוא הכניס את זה, אבל מי שרוצה ינסה. אוקיי. אז מעולה. אני חייב להגיד לך, בנוגע לפציעות ספורט וספורטאים, אני חושב, דווקא אצל ספורטאים, זה עוד יותר חשוב, הקטע הזה של מדיטציה, כי עוד יותר חשוב שם לכוון את המחשבה ולהיות אפקטיבי. המחשבה, יש לה נטייה ללכת למחוזות שליליים לפעמים. ואם אנחנו רוצים עכשיו להיות אפקטיביים באימון, בתחרות, אז כמובן וכמובן שאנחנו רוצים איזשהו כלי שיאפשר לנו לקחת את המושכות ולכוון את עצמנו. אז רגע, שנייה, לפני שאנחנו מתחילים, אני מבטיח שאנחנו נתרגל למדיטציה, כי זה גם מסקרן אותי, אבל אני מתקיל אותך קצת, אני לא יודע אם אני מתקיל או לא, אבל יש מחקרים על זה? כאילו זה מבוסס? יש אבידנס? המדיטציה וחקר... נגיד מדיטציה וכאב, מדיטציה אפילו ופציעות, דברים בסגנון הזה? אז כן, אני קלינאי, אבל פה ושם כן קראתי מחקרים בנושא הזה של התחום של המדיטציה וכאב. יש הרבה מחקרים יותר בתחום של המיינדפולנס, ויש כל מיני שיטות של מיינדפולנס שיש להם כל מיני מסלולים שאני לא בקיא בהם, אבל מה שראיתי מאוד מעניין זה מחקרים שעשו, למשל, שמשווים בין מתרגלים מאוד מאוד ותיקים, 6,000, 10,000 שעות, אני בכלל לא קרוב לזה, ואני עושה את זה כבר 7 שנים, לבין אנשים שממש מתחילים עכשיו, שבוע, וראו שזה ממש יש אפקטים בתפיסת כאב, אפקטים ביכולת של הבן אדם לנהל את המצב של עצמו, גם אם עושים את זה מאוד קצר. עכשיו, יש כל מיני מנגנונים של כאב, שוב, אני לא... אנחנו לא ניכנס לעומק, כי זה באמת לא הנושא של הפרק. כן, זה יותר מנגנונים גבוהים שמבסטים במודולציה למטה, לפי מה שהבנתי. במודולציה למעשה ברמת הסינפסות ברקמה ובחוט השדרה, פחות במוח? לא, יותר גבוה, באזור של... לא, מלמעלה למטה. אוקיי, זאת אומרת... יותר מהאזור של הקורטקס שלמטה לכיוון הפג, ואז כלפי מטה... מעניין. כאילו יותר לכיוון ה-central synthesization. יותר מכיוון העניין המרכזי. זה כבר טריטוריה שאני לא מספיק בקיבה. סבבה. אבל מעניין, אולי אני אקרא לזה לעומק. אז אתה יודע מה, יאללה. בוא, נניח עכשיו אתה בקליניקה, בטח אני משאר, אתה עכשיו לומד אותי בתור מטפל, להיכנס לאיזשהו, מה שאמרת, מצב... אני אתן לך לדוגמה את היום שלי היום. קמתי בבוקר ואחרי שהתארגנתי יצאתי לקליניקה, הגעתי לקליניקה, אני לוקח את הרשימת מטופלים ונכנס לחדר שלי.
עכשיו עוד שתי דקות מגיע המטופל הראשון, במקרה גם ראיתי אותו בחדר המתנה, אותו או אותה, ואז אני יושב לרגע, סוגר את הדלת, ועושה דקה של מדיטציה. בוא נעשה עכשיו. אפשר לעשות את זה עכשיו. אוקיי, אז הכי חשוב להדגיש מבחינתי, ושוב נדבר אולי בהמשך, יש גם קורס שאני ממליץ לעשות שהוא בחינם, של מי שאני לומד ממנו, הכי חשוב זה שיהיה תנוחה נוחה. לא צריך איזה תנוחת לוטוס, מי שלא מתורגל בזה זה מאוד מאוד לא נוח, אז הייתי אומר, לשבת בנוח על כיסא, רגליים נטועות היטב בקרקע, ואפשר עכשיו לקחת נשימה עמוקה, ועוד אחת, ואם רוצים אפשר לסגור את העיניים. לקחת נשימה עמוקה, ועוד אחת. להגיד לעצמנו שאנחנו מסוגלים להיכנס לשקט. אנחנו רואים את עצמנו, איך נהיה עם המטופלים. נהיה רגועים, שקטים, קשובים, יצירתיים, מלאי התלהבות. נגיד לעצמנו, מה עוצר בעדנו? אולי אנחנו עייפים, אולי אנחנו מתוחים, אולי איזה שריר תפוס, ונשחרר אותו לגמרי, ניקח מרחק לגמרי. עכשיו, נגיד לעצמנו שאנחנו מתחייבים להמשיך ולנסות שוב ושוב, כל פעם שאנחנו רואים עם המטופל, שאנחנו לא בשקט, שאנחנו בסטרס, אנחנו מתחייבים להמשיך ולנסות למצוא את השקט שלנו. ובשביל זה, אנחנו עושים פעולה אחת קטנה. חיוך קטן. נשימה עמוקה. בואו ניקח נשימה עמוקה, ובמחיית כף נסיים את המדיטציה. מה זה, ממש מדדת את הזמן? האמת היא שזה לקח שתי דקות. באמת? וזה היה... זהו, 8:58 הגעתי לקליניקה, 9 המטופל כבר היה בפנים, בין לבין, מאוד פשוט, מאוד קצר ומאוד ממקד. אוקיי, ואם עכשיו, קודם כל זה היה מעולה, אני ממש הרגשתי, לא יודע אם זה בגלל שאני עכשיו בתוך הפודקאסט, ואני מאוד מאוד מרוכז בפרק, קצת אני יכול להגיד לך, אם אתה רוצה, אני אתן לך רשמים, בתור בן אדם שעשה את זה פעם ראשונה, אני חושב בחיים, אז גם אני משער שאתה מכיר את זה, קצת המחשבה נודדת פתאום למקומות אחרים. רציתי לפקס אותה חזרה, האמת, אבל כאילו... מדהים. פתאום שמתי לב שכאילו, פתאום אני חושב על משהו אחר, ואז חזרתי חזרה למה שאתה מדריך, למה שהדרכת. זה עניין, זה מעניין כאילו שזה קרה. אני מאוד שמח לשמוע. ואני אגיד לך גם לאן זה, לאן המחשבה שלי הלכה, היא הלכה דווקא, כאילו, אני עכשיו... הדרכת בתור מטפל, אוקיי? עכשיו, בתור מטופל, מה הוא עושה? נניח, איך היית עוזר למטופל עם המדיטציה? אז נדרש פה עניין של המון המון רגישות, בגלל שבהבנה שלי, באיך שאני רואה את הדברים, אז לפני שאני מטפל באחרים, אני מטפל בעצמי. מי שאני לומד ממנו, פטריציו, מדבר על אני אוהב אותי. אני אוהב אותי לפני שאני אוהב את האחרים. זה אומר, קודם כל, אני מטפל בעצמי. זאת אומרת, כשמטופל מגיע אליי, אני ארצה להיות במצב הכי רגוע שאפשר, הכי שקט שאפשר, להיות במיטבי. עכשיו, כשמגיע המטופל, ואני אתן לך, למשל, אתמול בערב הגיע אליי מטופלת בקליניקה, שהייתה מאוד מאוד לחוצה, כאב לה, הכאב הוציא אותה לגמרי מהשקט שלה.
יש אנשים שאני בכלל לא אדבר איתם על מדיטציה, כי זה רחוק משמיים וארץ, ואולי אני אפילו אקרא לזה באיזשהו שם אחר. כולנו מטפלים נשימתיים כחלק מהפיזיותרפיה, אנחנו מכירים טכניקות פשוטות כמו ECBT וכדומה, והייתי אומר, בוא נתרגל איזה שהם נשימות עמקות, בוא נעשה איזה משהו כדי להירגע. עשינו אתמול דקה של נשימות עמוקות, זה פשוט היה עולם אחר. זה כאילו הכאב היה שם, אבל הוא לא כל כך הציק לה כבר. אז זה יש פה... אני מבין מה אתה אומר. אני חושב שאני מבין מה אתה אומר. אתה אומר, לא, מבחינתך זה לא מעניין אם אתה תקרא לזה מדיטציה, קרא לזה נשימות, קרא לזה... לא אכפת לך מה. אתה אומר, ברגע שאתה בתור מטפל מרוכז ורגוע ובתוך ה... קרא לזה בתוך הזון, בתוך הזון, בתוך המצב הזה של ה... של... מבטא חלק יותר טוב שלי, כן. אני יותר אפקטיבי. בדיוק, אז אתה במצב באמת יותר אפקטיבי, אז אתה אומר, זה כבר בפני עצמו מאוד יכול לעזור לי בטיפול, וככה גם מטופל מגיע לתוצאות יותר טובות. בדיוק. ואז אם יש, לא... מטופל, אם יש מטופל שאתה יודע שהוא יכול גם לקבל אפילו את הכלי הזה, אז אתה גם משתמש ומסביר לו איך לנסות לעשות את זה. כן, אני יכול לתת לך דוגמה שהייתה לי לפני... בערך שנה מטופלת מאוד מבוגרת, אני חושב סביב ה-80-90, ועם פרקינסון קשה. אני בשני טיפולים הראשונים היא בכלל לא ראתה אותי, היא הייתה עם רעד כל כך חזק שהעיניים היו פשוט עצומות בחוזקה. ובטח שלא הצלחנו לתרגל הליכה וכל הדברים האלה, ובאיזשהו שלב עלה לי הרעיון הזה פשוט לשבת איתה. ולהדריך אותה כמו שעשינו פה עכשיו, איזושהי מדיטציה מודרכת, איזושהי הקשבה לנשימות, היא בסוף של הסשן פשוט בלי רעד פתחה את העיניים ואמרה לי, אני רואה אותך. ואחר כך הצלחנו גם לתרגל הליכה, זה ממש נחרט לי בזיכרון הרגע הזה. מדהים. תגיד, בקליניקה שאתה עובד בקופת חולים, איך חבר'ה מתייחסים? אני משער שאתה קצת יוצא דופן בתחום הזה בקליניקה, במכון. אני חושב דווקא שיש לזה יותר ויותר מודעות. בצוות אפילו בישיבות לפעמים אנחנו מתרגלים. מדהים. כן. אני יודע שחלק מהצוות שלי בעצמה מתרגלים בבית, כל אחד עם השיטה שלו, כל אחד עם מה שמתאים לו. כן, אני חושב שזה לאט לאט הולך. אתה הבאת את זה? כמה זמן אתה עובד שם? שנתיים כמעט, אבל אני חושב שזה גם לא רק קשור אליי, זה קשור גם לגישה של אנשים שאיתי. נכון. יש להם פתיחות לזה, הם מבינים את החשיבות של זה, וכן, יש אנשים שזה עושה להם ממש טוב. אתה מרגיש שאנשים, ככל שהזמן עובר, יותר פתוחים לקבל את, כן, חד משמעי. את הדבר הזה? כן, כן. כן, כי אני חושב, בטח בקופות חולים, אין לי כל כך ניסיון במקומות אחרים מלבד הסטאז'ים, ההתנסויות, אני חושב שהעומס שאנחנו, בטח ובטח בתקופת הקורונה עכשיו, כמות המטופלים שאנחנו רואים מטורפת. אחד אחרי השני, 10-15 אנשים ביום, ולזמנים לפעמים מאוד קצרים. וזה כמו איזה... לא יודע מה, אינטנסיביות כזאת, אתה עכשיו בחדר שלך, אתה עם מטופל, אתה מטופל הבא כבר מחכה לך, וזה יוצר איזשהו, לפחות אני יכול לספר על עצמי, איזשהו, לא יודע, כמו לרוץ אחרי הגלגל של עצמי, אחרי הזנב של עצמי, והיכולת שלי, באמת, היום למשל, אני אתן לך כדוגמה, פשוט אחרי כל, לא יודע מה, 2-3 מטופלים, אני יוצר, ואני עושה איזו דקה של מדיטציה, אחר כך, בהמשך היום שאני בבית, אז אני עושה הרבה פעמים מדיטציות יותר ארוכות. אבל זה ממש, כאילו, לא יודע מה, נותן לי מקום של יציבות, של שקט, בתוך, לא יודע, לפעמים הימים המאוד עמוסים האלה. אתה חושב שבכל תחומי הפיזיותרפיה, בכל התחומים הטיפוליים, יש מקום למדיטציה, גם בתור מטופל וגם בתור מטפל? חד משמעית, אני אגיד לך יותר מזה. אם אתה מטפל, מדיטציה יכול להיות כלי נהדר עבורך, כי אני חושב שלפעמים אנחנו מרגישים מוצפים, ואנחנו רוצים להיות במצב שאנחנו מסוגלים להקשיב יותר. אם אנחנו מטופלים, בטח ובטח, זה מאפשר לי לכוון את המצב שלי לעבר מצב של רווחה יותר גדולה.
אם אני איש עסקים, אני יכול להגיד לך מחברים שלי ש... שמנהלים גם עשרות אנשים, זה מאפשר להיות הרבה יותר אפקטיבי בפגישות, הרבה יותר לתת תשובות הרבה יותר יצירתיות. אפילו אם זה הסבתא עם השבר ירך והניתוח PFNA, הייתי אומר שהמדיטציה יכולה לעשות לטוב, בגלל שזה מחזיר למצב הרבה יותר רגוע ושקט, ובמהירות מאוד גדולה. תנסה עכשיו לענות אובייקטיבי. יכול להיות גם איזושהי השפעה שלילית של מדיטציה? אתן לך דוגמה, נניח עכשיו אתה אמרת הרי להתרכז מה שקורה עכשיו, ואולי דווקא זה מציף אולי דברים, אני חושב איתך בכל, אולי קצת השפעה פחות טובה? כן, אז אני חושב, תשמע, כמו כל דבר, יש, לאנשים שונים יש תגובות שונות. ואני חושב, לא הייתי ממליץ עכשיו למישהו שאין לו שום ניסיון בתחום הזה, ללכת ולהדריך אחרים, כי זה משהו שאתה יודע, לפני שאני ארוץ מרתון, אני סביר להניח לא אדריך אנשים בלרוץ מרתון, כי יש תהליכים שאני צריך להתגבר עליהם ולתבור ניסיון איתם. אז צריך לדעת איך לעשות את זה נכון, אבל אני חושב שרק מלבוא ולהיכנס לתוך מצב של שקט, נשימה עמוקה, לפחות ממה שיצא לי לראות, אנשים מגיבים לזה מאוד טוב. אתה אומר, אבל בוא קודם כל תנסו, אם אתה עכשיו מטפלים, תנסו קודם כל אתם לעשות את זה, לפני שאתם אומרים למטופלים, תנסו אתם, תנסו את זה קודם כל לעצמכם. כן, חד משמעית. אני חושב שלפני שאנחנו מטפלים באחרים, קודם כל אנחנו המטופל העיקרי, אנחנו חשובים פה. כי אני חושב שמטופל, עכשיו מטופל שנכנס אליי לטיפול אחרי שעשיתי מדיטציה, חד משמעית אני במצב יותר אפקטיבי ויותר רגוע, ואני אטפל בו הרבה יותר טוב, וזה יעבור אליו הלאה. זה משהו במפגש שם יהיה אחר. והיה לי מטופל, היה לי מטופל שהגיע אליי לפני שנה וחזר אחרי כמה חודשים. הוא אמר לי, תשמע, אתה הרבה יותר רגוע משהיית. הם מרגישים את זה, גם אם הם לא אומרים את זה. מעניין. טוב, תקשיב, אותי שכנעת. עכשיו ספר לי, דיברת על הסמינר גם על החינמי, אני יודע שאתה גם עושה, אמרת גם סמינרים קצת יותר מתקדמים. אז באמת ספר לי עכשיו על הסמינר החינמי הזה, מה הוא כולל בתוכו, כמה השקעה הזה מצריך ממני, אם אתה יודע, אם אתה מכיר את הסמינר הזה, כי אני משער שאתה כבר אחרי אתה בטח לזה, וגם ספר לי קצת על הסמינרים המתקדמים האלה שאתה עושה. אז הקורס מבוא למדיטציה, בעצם אני לומד מדיטציה אצל איטלקי בשם פטריציו פאולטי. פטריציו התחיל לתרגל מדיטציה בגיל 5, והוא כבר מתרגל 55 שנה. הוא מדריך אחרים כבר 40 שנה, והוא אף פעם לא עשה קורס כזה שנמצא במתכונת של דיגיטלית שהוא מלמד אנשים מהבסיס. תקופת הסגר הראשון, בטח ובטח עם מה שהיה באיטליה, אבל גם אצלנו אנחנו הרגשנו את הסטרס היטב, הוא החליט לצאת עם קורס מדיטציה חינמי, שבנוי מ-12 שיעורים. השיעור הראשון הוא שיעור של מבוא. הוא נותן קצת רקע, איך לשבת, איזה מצב הכי נוח לעשות את המדיטציה, כל מיני דגשים כלליים. והמשך השיעורים הם נוגעים באספקטים שונים בגוף, ברגשות ובמחשבות. איך להרגיע את הגוף, איך להרגיע, להשקיט את הרגשות ואיך לכוון את המחשבות. והתרגול הוא לוקח בצורה מובנית, כל שיעור מתחיל עם איזשהו קטע של הספר ואחר כך יש תרגול מודרך, והוא לוקח את זה בצורה מובנית כדי שנוכל להכניס את המדיטציה כמצב, ולא רק כלי, ליותר ויותר ליום-יום שלנו. כי אנחנו לא רוצים רק שהמדיטציה יהיה משהו שאנחנו יושבים בחדר וסוגרים את העיניים, אנחנו רוצים שזה יהיה משהו שאנחנו יכולים לתחזק איכות יותר גדולה של חיים ביום-יום שלנו. אז הקורס לוקח ומעביר איזשהו תהליך שבנוי מ-12 שיעורים, והוא חינמי. הוא חינם,
פשוט מאוד, כי זו תקופה שממש ממש צריך את הכלים האלה. אוקיי, וראיתי, אם אני לא טועה, שיש עכשיו גם עוד קורס, נכון? כאילו קצת, או סמינר שהוא עושה, או הוא עכשיו התחיל לעשות סמינרים דיגיטליים? כן, אז יש סמינר ב-27-8-9 לנובמבר, סמינר מודעות, awareness. עד עכשיו הסמינרים שהיינו עושים היה בעיקר סמינרים פנים מול פנים. הייתי נוסע לאיטליה, הייתי עושה אותם בארץ. לאחרונה, עם כל המצב, החליטו לעשות סמינרים וירטואליים. אני אגיד לך את האמת. לשמוע שאני הולך לעשות כמה ימים של סמינר בזום, לא ריגש אותי במיוחד. אנחנו רגילים לדברים מסוימים שאנחנו מדברים על זום, אם זה ישיבות ואם זה פגישות וכדומה. פשוט יצרו שם, אני אומר לך, עשיתי לא מזמן, יצרו שם, השתמשו בטכנולוגיה הכי מתקדמת שיש, וזה היה פשוט חוויה מדהימה. זה היה כאילו לקבל אימון אישי. כל שאלה שהייתה לי, אני שואל בצ'אט, יש מסך ענק שמוקרם עליו את השמות של כל האנשים, את התמונות של כל האנשים מהזום שלה, וזה היה פשוט יוצא מן הכלל, היו תרגילים של אימון בקבוצות, היה כל מיני דברים. בסמינר הקרוב הולכים גם לעשות טכניקות של מדיטציה ושל נשימה מודעת ושל קריאה יוגה, ואתה יודע מה? אפילו בין לבין יש גם ריקודים כדי להמריץ את הגוף, כי לשבת הרבה, וכל מיני תרגולים פיזיים. וכמובן, אני מאוד אוהב גם את החלק הזה, שיש ממש תרגילים, שאלות שממלאים וכותבים ומכוונים את עצמנו לאבן, נוגעים באמת בנושאים היותר מרכזיים. איזה הרגלים הרצניים יש לנו, לא מועילים, שאנחנו רוצים להיפרד מהם לשלום, ואיך אנחנו עושים את המעבר הזה בין הגרסה הכי טובה שלנו ומי שאנחנו עכשיו. יש איזשהו פער, ובשביל לצמצם אותו, לפעמים זה לא רק מספיק לעשות את התרגול היומיומי הזה, אלא צריך סביבה שנותנת מעטפת עם כלים יותר גדולים. טוב, וואו. האמת שזה נשמע מאוד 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 מעניין. את הקורס החינם אני בטוח אעשה. את הסמינר אני לא יודע, כי זה, לפי מה שאתה אומר, זה 3 ימים, אה? 3 ימים, יש חלק מהימים תרגול בבקרים, ואחר כך בשעות אחר הצהריים מתרגלים, וזה הולך להיות בינלאומי. זה לא רק משהו של ישראל. הולך להיות אנשים ממקסיקו ומארצות הברית ומאיטליה ומכל העולם. כמה אנשים היו באחרון שאתה עשית? האחרון היו 400, ובמקרה שלי גם הייתה אמא שלי, שהצטרפה אליי, ונהנתה בצורה בלתי רגילה. יפה. אמא שלך, אתה שכנעת אותה או שהיא שכנעה אותך? אני שכנעתי אותה. היא רואה, אני כבר סביב זה כמה שנים, והיא רואה שזה עושה לי טוב, אני חושב שזה שכנע אותה לבוא גם. ואגב, היא לא מטפלת, או היא עובדת בחברה, היא בהנהלת חשבונות. אבל זה בתור בן אדם, לפי מה שאתה מתאר, לחלוטין כל אחד יכול ליהנות מהיתרונות של המדיטציה. חד משמעית, ואני חושב שעכשיו, בתקופה שיש כל כך הרבה סטרס מסביב, זה נהפך להיות ממש הכרחי. להיות מסוגלים ליצור בצורה רצונית מצב של שקט, שאנחנו מבטאים את היכולות הכי גבוהות שלנו. מדהים. טוב, אביב, יש לך איזה שהם מילות סיכום, משהו שבאמת היה חשוב לך להעביר, ואני פספסתי ולא שאלתי? אז אני אישית מאוד חושב שכל המסע הזה בעולם המודעות, המודעות העצמית והמדיטציה שיפר. רגע, רגע, שנייה, לא שומעים אותך. כל המסע הזה בעולם המדיטציה והמודעות העצמית עשה לי מאוד טוב, וזה מאוד שיפר אותי כבן אדם. אני הרבה יותר רגוע, אני הרבה יותר שקט, אני הרבה יותר מפוקס. אני ממליץ בחום לאנשים, אם זה מטפלים, אם זה מאמני כושר, אם זה כל בן אדם, לגשת לקורס החינמי. הוא לוקח ניסיון של המון המון שנים ומנגיש את זה בצורה מאוד פשוטה. זה מדובב לעברית וזה מאוד נוח. ואם מישהו כבר מרגיש שהוא בשלב שהוא יכול כבר לעשות צעד יותר גדול, ולשים את עצמו בתוך סמינר של כמה ימים עם מסגרת מאוד מאוד תומכת, אז זה כמובן ההמלצה שלי, וכמובן שאפשר ליצור איתי קשר ולהתייעץ ולשאול, ואני אשמח לשמוע גם את האפקטים של זה.
אז אני אשים קישורים גם לקורס החינמי, גם לסמינר מי שירצה, וגם אם ברשותך אני אשים גם קישור לדף פייסבוק שלך, או פרטים שאתה תרצה שאני אשאיר. בכיף, כן, מעולה. בסדר? אביב, ממש ממש תודה. האמת שלמדתי המון, ואני בטוח אעשה את הקורס החינמי. אני חושב שזה באמת, כמו שאמרת, זו תקופה משוגעת עם המון המון סטרס. גם שלנו בתור בני אדם, גם שלנו בתור מטפלים, גם של המטופלים שלנו, גם של בני משפחה, וגם של כל העולם. אז נכון. זה נראה לי תקופה מעולה לנסות דבר חדש. תודה שהזמנת אותי, האמת היא, זה היה עבורי חוויה חדשה וממש נהניתי. ממש. היה בסדר בסוף, נכון? היה מדהים, היה ממש מדהים. אנשים הרבה פעמים קצת... לא יודעים מה, בפני מה הם עומדים בפודקאסט, אבל אני חושב שזה אחלה, כי זה אנשים מדברים, אני מזמין אנשים שאני יודע שאוהבים את מה שהם עושים, ואוהבים לדבר על מה שהם עושים, וזה ניכר שאתה ממש אוהב וממש מחובר למה שאתה עושה, וזה יפה. תודה רבה. כן, אז... זה היה ממש חוויה היום. תודה. יאללה, אביב. אז תודה לך.